ברוך אתה אמונוי אלוקינו ואלוקי אבותינו אלוקי אברהם אלוקי יצחק ואלוקי יעקב אוהל הגדול הגיבור והנוירו אל עליון גומר חסודים טובים וכהני הכל וזוכר חסדי יובוס ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ביבו מסודך חומים ונבוינים ומלמד דס מבינים אבטחו פי בשבילו וסחנונים לך לאוס ולך נן פני מלך מויכל וסולח לבונים זוכרנו לחיים מלך חופץ בחיים וחוסמנו בספר החיים למען חום אלוהים חיים מלך עוזר ומושיע ומוגן ברוך אתה אמונוי מוגן אברהם אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מסים אתה רב להושיע מחלקן חיים בחסד מחיים מסים ברחמים רבים סוי מחנופלים ורוי וחולים ומתיר אסורים ומקיים אמונוסו לשני אופו מחומויכו בעל גבורוס ומידוי מלוך מלך ממי חיי ומצמיח ישוע מי חומויך עבור רחמים זוכר יצועו
לחיים ברחמים, ונאמונתו להחיות משים. ברוך אתה אמונוי מחיי המשים. ימלוך אמונוי לעולם אלוהי העיר ציון, לדור ודור, הללויה. ואתו קדוש, יושב תוילוס ישראל אלינו, שמענו, סלחנו היום, עבור כיפונו יום, ונעל אלכונו רוב היום קדוש.